עד. שלום לכולם, פרק נוסף של יאללה טו דה קלאוד, ואנחנו עם החבר שלנו הטוב אדם. מה עניינים אדם? בסדר, מה איתכם? בסדר גמור, קיבלנו היום פידבקים ממש טובים, אבי שלח לי אפילו בוואטסאפ, יש לנו הוכחות, אז זה כמו שאמרתי, זה הפרק השלישי כבר, ועל מה אנחנו מדברים היום אבי? היום אנחנו הולכים להיכנס לעולם של פייפליינס, בכל העולמות של CICD, איכשהו התחמקנו מזה עד עכשיו, עכשיו הגיע הזמן באמת עבודה DevOps תיאורה, אנחנו נעשה גם build וגם deploy, זה גם יהיה CI וגם יהיה CD. אדם, אנחנו רואים את המסך שלך, יש פה, אני יודע להגיד שזה ימל, אבל יש פה משהו שנראה מאוד מאוד מבלבל, מאוד מאוד, הרבה שלבים, אפילו יודע, אם הייתי בקובע של אדם שלא מכיר קבצי ימל, לא הייתי יודע אפילו איך לקרוא את זה. מה אנחנו עושים פה? שמח ששאלת. אז בגדול, כמו שאמרנו, פה זה הימל הזה, זה בעצם זה ימל של CICD. אנחנו רואים פה בעצם ביאמל אחד את הקובץ של גם הבילד וגם הדיפלוי. בוא נפרק את זה בשלבים. קודם כל, אז דבר שנעשה ככה שיהיה נעים לעין. אני אלך איתך אפילו שלב אחד אחורה. אני רואה פה שכתוב טריגר מאסטר וטריגר מיין. יפה. מה זה? אנחנו, יפה. אז שוב, אני אגיד בהיי לבל לחבר'ה הסיניורים שהם רואים את זה, שהם שתעשים משהו דאב-אופס, הסנריו פה הוא סנריו בסיסי, ולא נכנס לכל הדקויות של פרודקשן אמיתי. עם זאת, שמנו פה טריגר, כדי לדמות סיטואציה שרק כאשר המפתח, שבעצם כותב את האפליקציה המדוברת, דוחף קוד למיין או מאסטר. אנחנו מדברים על ברנצ'ים של גיט, נכון? בדיוק, אנחנו מדברים על קוד של קוד בגיט, ושנדחף קוד חדש לברנצ' מיין או מאסטר. הסיבה שאני שם את שניהם, זה פשוט שאנחנו עדיין בעולם של גיט, ועדיין בעולם של מיגרציה מהמאסטר למיין, אז אני שם את שניהם כדי לא ליפול. ואז נדחף קוד למיין, ובעצם הוא מטריג את כל התהליך שראינו למטה, שהוא, אם נפשט אותו, מחולק לשני שלבים, שלב הבילד, ה-CI, ושלב הדיפלוי, שזה CD. אוקיי. אני אוסיף רק שבעולמות הפוליטיקלי קורקט, החליטו שמאסטר זה פוגעני, אז אי אפשר יותר לקרוא לריפוזיטורי מאסטר, זה חייב להיות מין. בוא נמשיך שלב. אז יש לנו את התהליך של הבילד, מה אנחנו עושים פה בעצם? יש לנו כל מיני ג'ובים, יש פה טסקים, בוא נעשה שלב אחרי שלב, באמת כדי להבין, אני מניח שיש המון המון אפשרויות, אבל בוא נעשה איזה שלב אחרי שלב כדי להבין מה בדיוק האפליקציה שלנו, מה התהליך שעושים. עכשיו עשיתי קומיט, אני מפתח, אני יודע שקורה קסם מאחורי הקלעים, כשאני עושה קומיט דברים קורים. בוא תפרט לי בצורה באמת הכי היי לבל שאפשר, מה התהליכים שקורים כשאני עושה את הקומיט. יפה. אז בשביל זה אני אלך משפט אחד אחורה שאני אמרתי, ובעצם הסנריו שלנו פה, זה בעצם מפתח, שהנה זה האתר שלו היום, האתר ריק והכל, והוא בעצם עשה שינוי עיצוב, והוא רוצה לדחוף את השינוי הזה לאתר. זה הסנריו שלנו. אוקיי. הוא בא, כותב את הקוד, עושה גיט קומיט, יש לו את השינויים בגיט קומיט שלו, והוא רוצה בעצם לעשות את דיפלוי. הרגע דיברנו גם קודם שמה שמטריג את זה זה הפוש לברנץ' מאסטר או מיין. אנחנו נגיד עד עכשיו, לדעתי פה זה מיין, מאסטר, אבל נקרא לזה מיין מסיבות הפוליטיקלי קורקט. אז דוחף את הקוד למיין ויטריג את התהליך הזה. מה התהליך? ברגע שהאזור דאב-אופס מזהה דחיפת קוד לברנץ' מיין, הוא בעצם יטריג את שלב הבילד. בשלב הבילד הוא יעלה לנו Microsoft Hosted Agent ברנן, שיהיה במקרה הזה, Ubuntu 20. אוקיי. והשלב הבא, הוא יבנה את הקוד החדש לתוך קונטיינר, על מנת שהקונטיינר הזה בעצם משמש להוסטינג של הוובסייט. אוקיי, כלומר, בתוך הריפוזיטורי יש לי דוקר פייל? כן. שבתוכו יש לי שלבים נוספים שאומרים, קח את X, תעשה ככה וככה, תעתיק, תבנה. בדיוק. סליחה? ובסוף יצא לי קונטיינר. בדיוק. ובנוסף לזה גם אזור דאב-אופס מאפשרים לך בטאסק הזה שהם, טאסק שלהם, לעשות את הבילד, ומיד אחרי זה גם לעשות לו פוש
לארטיפקטורי או דוקר רג'סטרי שאתה לבחירתך. שהקונפיגורציה שלו היא גם מהצד של Azure DevOps, מה-UI, מהפורטל, מה-Service Connection שהראינו לכם בפרק השני. אוקיי. או הראשון, סליחה. מיד אחרי שזה מסיים פה, כמובן בהצלחה, מתבצע פה עוד שלב של יצירת ארטיפקט עם ה-Docker Compose והקובץ N בגרסה החדשה. בוא נפרק את זה שלב שלב. אני משחק אותה, אחד שלא מבין, לא בתעשייה, מנסה להיכנס אליה. מה זה ארטיפקט? יפה. ארטיפקט זה בעצם התוצר של שלב ה-CI או ה-Build, איך נקרא זה. זה ה-Docker Image בעצם? זה בגדול הוא כולל את ה-Docker Image, יכול בכללי. אנחנו פה ספציפיים מדברים יותר על, במקרה הזה, על קונפיגורציה, נקרא לזה. אוקיי. של הדיפלוי, שהיא בעצם גם חלקה מוגדרת ונבנית תוך כדי הבילד, בהתאם לגרסה, בהתאם לשינוי קוד וכל מיני דברים, זה כבר שוב, זה cloud is the limit. אוקיי. במקרה שלנו פה ספציפית, כל מה שאנחנו עושים פה, זה מעבירים לשלב של הדיפלוי, לשלב של ה-CICD, את ה-Docker Compose, שזה בעצם שם, בגלל שאנחנו מריצים, אני מריץ פה בדמו שלנו את הכל על השרת שלי, אני מריץ את זה ב-Docker Compose, את הקונטיינר, על Docker Compose במחשב שלי. זו הסיבה. אם זה היה בקוברנטיס או דברים, היינו כבר מדברים על קונפיגורציות שונות. אוקיי. אגב, אבל אמרת שזה רץ על agent של Azure, אז איך מ-agent של Azure עברנו למחשב שלך? יפה, שאלה טובה. בשלב הזה של הבילד, אנחנו עושים פה הרי push artifact, publish artifact, הנה, פה הטאסק נקרא publish artifact, אנחנו מבצעים בעצם publish מהריצה הזאת על האג'נט במייקרוסופט הוסטד, ל-Azure DevOps, Azure DevOps Service. הוא בעצם הריצה, הוא עושה לי הוסטינג לקבצים האלה, ברמת הסרוויס עצמו, לא ברמת האג'נט. ובעצם מה שהוא מאפשר לי, גישה לקבצים שבחרתי פה לשלבים הבאים. אוקיי. סוג של תחנת ביניים. כזה. זה לא ארטיפקטורי, זה לא איזה S3 או משהו, זה לאירוח זמני, לאחסון זמני של קבצים כזה. לפי הזמן שאתה קובע ברמת הארגון שלך. אוקיי. אז יש לי את התוצר, כן. שלב הבא. השלב הבא בעצם אנחנו נעבור לשלב של הדיפלוי. בשלב של הדיפלוי, אנחנו רואים פה את ה-Depend Zone, שהוא אומר לי בעצם, רק במידה והבילד הצליח, ויש לי הצלחה בבילד, ויש לי את הארטיפקט והכל, שזה הגדר של הצלחה, רק אז תריץ לי את הדיפלוי. גם פה אני אתן הערה לחבר'ה יותר מנוסים שמסתכלים, אפשר להוסיף פה גם קונדישנים, אפשר להוסיף פה גם אפרוברים, ודברים כאלה, שוב, כצורך הסביבה שלך, כצורך המערכת שלך. ובשלב הזה בעצם של הבילד, של הדיפלוי, בשלב הזה של הדיפלוי, אנחנו בעצם מריצים אותו על agent self-hosted, שמרץ אצלי על המחשב שלי. אני עוצר אותך, למה אנחנו עושים את זה על המחשב שלך? אנחנו עושים את זה על המחשב שלי, כי בעצם בסנריו פה עכשיו אני עובד על, מערך את זה על שרת שלי. אז זה פשוט הכי נוח. אם היינו מריצים את זה באז'ור או זה, אז כנראה גם הייתי מריץ את זה בענן. אוקיי. או AWS. ובעצם השלב הראשון שלי יהיה לקחת, להעביר לשרת שלי את הקבצים שקיבלתי בירושה משלב הבילד, את הארטיפקטים שדיברנו עליהם קודם, את הקבצי קונפיגורציה. ואז יש לנו את הטאסק פה, שהוא בעצם מאפשר לי, שהשורת דבר מאפשרים לי לעשות קופי ב-SSH במקרה הזה, לשרת את הקבצים שאני רוצה, במקרה הזה, כל הקבצי קונפיגורציה שלי. אוקיי. השלב האחרון יהיה פשוט לעשות Docker Compose Up, מיוסדי, שבעצם הפקודה הזאת היא פקודה של Docker Compose, שתטריג ותבצע את ההחלפה לאימג' החדש. כלומר, האג'נט ש... מתחבר, האג'נט שמריץ את התהליך הזה, את הפייפליין הזה, הוא יתחבר לאותו שרת שלך,
והוא יקליד את הפקודות סט מינוס אי, שאם אני זוכר נכון זה תמשיך בכל מצב, או, או תעצור אם יש בעיה, אני לא זוכר את ה... סט מה המשמעות של אי. לא, נראה לי שהוא אם אני לא טועה, זה כאילו זה עושה דווקא, אתה אגנור. כאילו אל, אל תתעלם מה... אל תעצור, תמשיך בכל בדיוק. מצב. עכשיו הסט מינוס אי הזה, זה... אי אפשר לעשות ממך כלום. הסט מינוס אי זה איזשהו בג של אג'ור דאב-אופס, שאנחנו נראה אותו עוד מעט. אוקיי. ואחר כך אנחנו בעצם נכנסים לתיקייה שהעתקנו אותה, ואז עושים דוקר קומפוז אפ, מי מכם שלא מכיר דוקר, פקודות של דוקר, זה פשוט אומר לו, תרים את הקונטיינר הזה לפי מה שהגדרנו. בדיוק. אוקיי. ובעצם, מה שאני תוך כדי עשיתי פה למטה, זה רק דחפתי, אני מדמה פה למטה עכשיו את המפתח, הוא עשה את השינוי קוד שלו. רגע, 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 אנחנו נעצור שלב, שלב, שנייה, שנייה, אז תגיד פוש. עשיתי, אני לא, אתה רוצה שניכנס ממש לפקודות של גיט? לא, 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 אנחנו נעשה פרק על גיט, אבל עשינו גיט פוש, ואז עושים, בוא, תפרש לנו את המשמעות של כל פעולה. יפה, אז אוקיי, אז אתם, אז פה אפשר גם לעבור לאז'ור דאב-אופס עצמו, לעשות את זה מה-UI. איפה נפתח את זה? שנייה אחת. אז בסצנריו שלנו פה, אנחנו בעצם עכשיו, המפתח, נזיז אתכם, סלחו לי, המפתח דחף את הקוד, אנחנו רואים פה את ה-Azure DevOps אומר לנו, שאדם דמו, שזה הברנץ', דחף קוד חדש, האם אתה רוצה לעשות pull request? אני אומר לו, כן, אני רוצה לעשות pull request. מה, pull request, יאללה to the cloud. אבל בואו נפרט, כמו מפתח אמיתי, אנחנו מוסיפים תמונה של אריאל, נכון? וחסר איי ביאללה, אל תשכח. כן, יש לך קוד ריוויו מאוד אדוק פה, אפילו טייפוז אנחנו מהירים. יפה, אז אני עושה פה את הקריאט, והסיבה שעשיתי קריאט בזה, כי אתה הולך, האוטומטי אג'ור דאב-אופס, כאילו כמו רוב השירותי גיט סרברים, עושים לך את הבדיקה שאין לך פה קונפליקטים, ופה אתה יכול את השינויים, ואז כן, אז אנחנו רואים פה מה בעצם עשינו פה, מה מעניין אותנו, אז אתה יכול לראות שהשינוי שעשיתי פה, זה הכינותי מראש, מה שנקרא, חתכת תמונה של אריאל, שמתי תמונה, ובעצם אני רוצה שהוא יהיה הפנים של האתר שלי. אוקיי. זה הפנטזיה שלי. מה השלב הבא? השלב הבא, זה בעצם עברתי פה, הראיתי לאריאל ולאבי את הקוד, אמרו לי, אחלה קוד ריוויו, מצוין, תמונה יפה. אושר. אושר, עושים קומפליט. שוב, כמו שאמרתי גם כמה פעמים כבר, כל פה יש הרבה פיצ'רים לסביבת פרודקשן אמיתית, אתה יכול לאפשר לך. Okay. עכשיו בעצם כל מה שאני עשיתי פה בתור מפתח עכשיו, עשיתי pull request למאסטר שאושר לי ודחפתי למאסטר. והקוד בעצם אני יכול להיכנס, אני יכול לראות שהקוד שלי נמצא במאסטר. אתם רואים, זה השינויים האלה. Two minutes ago. כן, okay. בדיוק. ואז אם אני אלך לפייפליין, אני רואה שזה כבר רץ. עכשיו, ככה נראה התהליך בעצם שדיברנו עליו עכשיו. בעצם אנחנו רואים פה את שלב הריצה, ואחר כך, בתקווה, יהיה את שלב הדיפלוי. ואפשר להיכנס פנימה גם, ולראות בדיוק שלב-שלב את הדברים שדיברנו עליהם קודם. את שלב הדוקר הוא בדיוק עכשיו בשלב האריזה של הקונטיינר החדש. ברגע שהוא יסיים לעשות את הקונטיינר, הוא ידחוף אותו לארטיפקטורי, יבצע את הפאבליש הארטיפקטורי שלנו, לארטיפקט של הבילד, ויעבור לדיפלוי. אוקיי. השלב הזה, כמו שראינו פה, יכול לקחת, כמה לוקח? כל התהליך לוקח 3 דקות בערך. אז מה שאני יכול כרגע רק להראות לכם, כי באמת לא יודע כמה הראינו, אז זה נכון לרגע זה, זה האתר. אם אני אעשה גם רפרש, אתר רק, דמו, אין לנו שום דבר בעצם באתר. בדיוק. ואנחנו מצפים לראות תמונה של אריאל, אחרי deployment שהוא successful. בדיוק. אנחנו יכולים לדעת באיזה סטטוס זה נמצא, או לעקוב אחרי זה, כן. כן, הנה, אנחנו יכולים להגיד לראות, ששלב אחד הסתיים, והשלב השני כבר עדיין מתקדם, אבל הוא גם, כאילו, כנראה כבר לשלבי סיום, אתה יכול לראות ממש את הלוגים שלו. אוקיי, הם יחסית בלייב, או ושמה לפעמים קצת יש לגים, אבל סך הכל אתה מקבל לוגים לייב, כאילו של מה קורה, אתה יכול גם בדיעבד ללכת לבילד
שיסתיים בהצלחה, ולהוריד את הלוגים, אם אתה עכשיו רוצה לתחקר את הלוגים, אז אתה יכול לראות את הלוגים, אתה יכול גם, אתה יכול כאילו לראות את הלוגים, אתה יכול להוריד אותם, לעבוד איתם. גם בינינו, כשמפתח עושה פוש לגיט, זה הזמן ללכת לבדוק מה קורה אצל חברים שלו, אולי להכין קפה, יש לו כמה דקות, עד שאו שכל העולם ייפול, או שיהיה לו... או שיהיה לו בין סקסספולי. והכי חשוב, שאם זה נופל, קודם כל להגיד שהדבוס השני. נכון. אז יש לנו עוד 40 שניות בערך, בינתיים, מי מכם שלא קורה, מה שקורה זה שבשלב הזה, אני חושב שהקונטיינר בעצם מבצע את כל הסטפים שהם בדוקר פייל, לא הראינו אותו, אבל הוא מבצע את הסטפים שנמצאים בדוקר פייל, נכון? כן, אנחנו רואים בעצם, גם הוא אומר לך, יותר מזה, הוא אומר לך שכמות הסטפים הם 20, שאתה אמור לצפות להם זה 20, הוא אומר לך, אני כרגע כבר בסטפ 17 מתוך 20. וכן, אתה יכול לראות פה שזה בעצם פה הוא שם לייבלים בדוקר, מלא לייבלים. לדעתי זה אוטומטי שהוא שם, דרך אגב. פה אתה רואה בעצם זה שלב קריטי שהוא אומר בעצם מה הפקודה. כן, מה הפקודה שאנחנו רוצים לראות. ויופי, הנה צרה טובה, העיף אותנו כי זה סיים. זה כל ירוק, זה כבר סיבה למסיבה, זה סימן שכתבנו נכון. בדיוק. עכשיו נגיד המפתח, אם זה נופל עכשיו, המפתח יכול בראש שקט, בלי לחשוב, לבוא להגיד, הדב-אופס אשמים. כי זה שלב הבילד, זה מה שהקוד התקמפל, שהפייפלן עבד, ועכשיו זה בעצם שלב הדיפלוי. זה עכשיו שאם שכחנו עושים סיקרט, אם שכחנו עושים איזה, פה יכול להיות מני. יפה. עכשיו, כמו שהפתרת קודם עם הסט מינוס אי, אז זה. אז'ור דב-אופס יש לו בעיה, שזה known issue, שאני מקווה שיטפלו אותו מתישהו בעשור הקרוב, שב-SSH'ים הוא מזהה לפעמים כל מיני פקודות בתור error, הוא מאנדקס אצלו את הלוגים בתור error, ואז הוא מכפיל לך את הטאסק. אז אתה שם את הסט מינוס אי, כדי שאתה רואה, יש לי פה errorים, והוא עדיין נותן לי פשוט ממשיך, כן. בדיוק. סט מינוס אי, נגיד בקצרה, מי שלא מכיר, אם אני עושה, בסקריפטים יש תמיד, אם קרה שגיאה מהותית, מה עושים? בדיוק. שהדיפולט זה בוא נעצור הכל, כי זה שגיאה מהותית. הנה, אז סט מינוס אי, פשוט אומר, שומע, תמשיך עליי. זה כמו try accept בפייתון, הקונספט די דומה, פשוט אם יש תקלה, לא נורא, תמשיך, לא קרה כלום. בדיוק. אז זהו, בגדול, אנחנו עדיין לא רואים פה את האתר הישן, כי לא עשיתי רפרש. עכשיו, מה שיוגדיר את ההצלחה זה, שאני עושה פה את הקונטרול F5, ואנחנו נקבל את הפנים של אריאל. עכשיו אני בלחץ. ואנחנו מקבלים פה את הזה, כי זה מושך HTTP, זה קצת פנים כבדות. 1, 2, 3, 4, 5. לא צריך לעשות רפרש עוד פעם, זה... אולי זו תמונה כבדה. כן, כן, תמונה כבדה. טוב, הנה, אז עושים עכשיו גם חיפוש, מה הגודל של התמונה? בוא נראה. או שגם, לך תדע, יכול להיות שזה עוד פעם, כי עד שחשבנו שזה יעבוד לי. או כמו כל דמו. כן, לא, אם הוא הצליח, סימן שעשית משהו לא בסדר. כן, אופה. יפה מאוד. איזה יופי. כן. טוב, יאללה, זה הבית, האתר החדש שלנו. יאללה, thecloud.com. כן, אז הנה. מעולה. מגניב. אז אדם, אולי ככה רצינו להגיד לך תודה. באמת, כאילו, השקעת גם הרבה בבנו ובשיגונות שלנו, וניסינו ככה להתכוונן כדי שבאמת ייצאו פרקים טובים. אז באמת, באמת תודה רבה על ההשקעה. אבי, אני לא צריך להגיד לך תודה, כי אני אומר לך תודה כל יום. וזהו, אולי איזה מילות סיכום, אבי, כי אנחנו פחות הכרנו, ובאמת קיבלנו פידבקים טובים על הפרק הראשון שיצא, ואני מאמין של הזה. מה אתה אומר על כל התהליך הזה גם של Azure DevOps? קודם כל, זה כלי מאוד חמוד, שיש לו המון המון פידבקים טובים. זה אני אגיד א', ב', נגמר לנו הרעיונות לפרקים, אז אנחנו נשמח
לרעיונות נוספים. נשמח לארח אתכם גם. אנחנו תמיד אוהבים להגדיל את המעגל. ובואו תפנו אלינו בהודעות, תפנו אלינו ישר לאריאל, ישר אליי, תענו לנו בתגובות בפייסבוק, בלינקדאין, אנחנו נשמח כמה שיותר להרחיב את המעגל, באמת כדי לעזור לאנשים להיכנס לתחום. מעולה, אחלה סיכום אבי. אז אדם, באמת עוד פעם תודה רבה לך, ואולי נחשוב באמת על פרקים נוספים. להתראות לכולם, תודה. ביי. ביי ביי. ביי ביי.